פה לפלאות. אלה דברים אשר ציווה השם לעשות אותם? שבת זה לעשות או לא לעשות? שבת זה לא לעשות. הציווי הוא לא לעשות בשבת. הציווי הוא לא לעשות מלאכה. אז מה זה הדברים שציווה השם לעשות אותם? לא ברור, אה? מה זה? אלה הדברים שציווה השם לא לעשות. ציווה השם לעשות אותם? ששתנים תעשה מלאכה? מה, הציווי הוא לעבוד שבעה שישה ימים? אין ציווי לעבוד ביום שישה ימים. אין ציווי כזה. אחד שעובד שישה ימים לא מקיים מצווה. ודאי שהוא מקיים מצווה בזה שהוא עושה לביתו ומביא פרנסה הביתה, זה לא קשור לכאן. מה זה ששת ימים תעשה מלאכה ושבת? שבת שבתון לאדוני כל העושה בו מלאכה יומת. אתה מדבר על לא לעשות מלאכה. אז מה זה אשר ציווה השם לעשות אותם? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, פרשה קודמת, ראינו ציווי השבת ביתר שאת וביתר עוז. ככה. ויאמר אדוני למשה לאמור, ואתה דבר לבני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמור, כי אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת, כי אני אדוני מקדישכם, ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחלליה מות יומת. כי כל העושה במלאכה ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמיה, ששת ימים יעשה מלאכה. ויום השביעי שבת שבתון קודש לאדוני, כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת. שום כמה פעמים התורה מזכירה, מות יומת, מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות שבת דורותם מרית עולם. בני ובן בני ישראל תהיו לעולם, כי שתים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ויום השביעי שבת ויהי נפש. ראיתם כמה התורה מזהירה כאן על השבת? בפרשת כי תישא, סמוך למעשה העגל, כל מי שמחלל את השבת כאילו עובד עבודה זרה. כל מי ששומר את השבת, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש מוחלים לו. שנאמר, אשרי אנוש יעשה זאת ובן אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו, שומר ידו מעשות כל רע. מה זה אומר? אשרי אנוש יעשה זאת, אנוש. למה כתב אנוש? אומרים חז"ל, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, ושמר שבת מוחלים לו. מה שכתוב שם, משומר שבת מחללו, אל תקרא מחללו, אלא מחללו, מחול לו, מוחלים לו כל עוונותיו. מעלה של השבת היא גדולה ועצומה, ותראו, והקל משה את כל הדת מסר, למה הקהיל אותם? מה קרה? מה קרה? זה קל. מצוות שבת נאמרה בהקל. למה? ללמד אותך שצריך להקהיל בשבת קהילות ברבים ולעשות שיעורי תורה, וללמד את עם ישראל מה מותר בשבת ומה אסור, מאחר ורבו ההלכות, רבו הדינים של שבת, פילי פלאות, כמה דינים, כמה הנחות, למדת מלאכות ותולדותיהם וכל המסתעף. יש אנשים שחושבים ששבת מתחילה ונגמרת בלא מדליק אש וזהו, בזה זה נגמר. לא, אנחנו לא מדליקים אש, אנחנו עושים באוטו, אנחנו לא מדליקים אש. אם אתה מדליק, נוצא באוטו, אתה מדליק אש. לא, זה עם מפתח, שלא יפתחו לך את הראש. מה עם מפתח? אתה מדרוב? מה זה הקשקוש הזה? רבותיי, צריכים לדעת, שבת לא מתחילה ונגמרת רק בעברת אש. שבת יש לה דינים של בורר, סוחט, טוחן, מלבן, לש, מעבד, יש מיליון הלכות, מיליונים. רבותיי, אנחנו יושבים בכולל, אני לומד עם אברכים, אנחנו לומדים יחד, שולחן ערוך, טור בית יוסף. סימן אחד, רק הלכות מבשל, אתם לא מבינים כמה אנחנו יושבים, והחודשים. על עניין אחד, על דיני בישול, וזה לא נגמר, זה לא התחלה ולא סוף. אז מה? בן אדם יכול לגשת לשבת בלי ללמוד, בלי לדעת את הדינים, להגיד אני שומר שבת, על מי אתה עובד?